הופה! וואה! איזה קור! ביי יום טוב! ביי ערב טוב! אז למי שיודע או לא יודע, אמרתי את זה בסוף הוולוג הקודם שעשיתי שר חדש. חזרתי למילואים, ועכשיו אני עושה מילואים בעוטף עזה, ביישובים שם, ואני עושה שם שמירות, כיתת כוננות, סיורים, ועכשיו אני באפטר. באתי לאפטר בשביל לעשות נהיגה מונעת, ובשביל... שלום! אז יש כאן המון בנות יפות. יש לנו כאן את מיוש הג'ינג'ית. ואת רמי לולה הזמרת. ואת דנדי הרקדנית. ואת אורטליני השחקנית. ואת ברוש יוצרת התוכן הכי טובה בישראל. איזה פרגונים, אה? אני רק ג'ינג'ית. לא, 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 את גם שחקנית, היא גם מאמנת כושר, אופה אופה, ומפילה המון דברים, זה גם חשוב. ואנחנו עכשיו בסדנה סופר מיוחדת של האחת והיחידה, עירית הצלמת הכי טובה בעולם. לא, אבל בסדר, תודה. כן, כן, תרימי לעצמך. מגיע לשם. אז אנחנו כאן באיזשהו סטודיו, שנראה מה זה יפה. וואי, אולי אני אראה לכם מה היא שמה על כל כיסא. מרקר את, יש כאן גיליון. היום תגלי מהו הכוח האמיתי שבך. סדנת אימון וצילום של עירית ויינשטיין. ויש כאן כל מיני משימות שאנחנו נעשה בהמשך. כאן נעשה תמונות עוד מעט. זה מקום ענק. כמו שאתם רואים, מלא בגדים. זה סטודיו כזה שמצלמים כאן תמונות. ויש כאן עוד סטודיו, וואי זה מהמם, תראו את הלק הענק, את האודם הענק, איזה יפה זה, זה ממש כזה חדר של ילדים. כאן, אומייגאד, יש כאן מלא סטים מגניבים, דגל איטליה נכון? אני לא רוצה לצאת סתומה. כן. יופי. מקסימום יצאנו שתי דוסטומות. כן, אה? וואי, איזה מגניב. נראה לי זה של כל מיני כזה מקומות בעולם. והסט של האיגלו, אומייגאד, של קאבויים. המערב הפרוע. כאן זה כזה מקום של צבע, בנייה. כאן, זה גם מגניב. איזה יפה זה. זה הכי יפה, אומייגאד, הרקע הזה על הנדנדה. איזה יפה, בוא נשב, אימאלה. שמאלה, אני מפחדת ליפול. בקיצור, אנחנו עכשיו עושות סדנה של העצמה אישית וכוח נשי. יאללה, אנחנו נמצא את הכוח שבך. אישה שמאמינה בעצמה, שמעריכה את עצמה, שיודעת שהיא שווה, היא עומדת מול המראה, כאילו, מי זאת? אז ככה, תפתחו את החוברת ונעבור על מספר כאלה פעילויות. יש לנו תרגיל הבא, תסתכלו על הקלפים, פורטרטים של נשים. יואו, רציתי לקחת את זה. תודה. רגע, בוא נחלוק את זה. אני אבחר חופשייה. אני בחרתי את התמונה הזאת, ובחרתי את המילה חופשייה. אני מרגישה שאני קצת חופשייה, כי אני כן עובדת בעבודה שהיא מאוד עצמאית, אבל אני מרגישה שאני עדיין שמה מאוד על מה שאנשים חושבים, ואני מאוד לא זורקת זית. כמו שכאילו אני רוצה, ובא לי יותר כזה להיות חופשייה, לשחרר מהדעות של אנשים ופחות לשים על מה שאנשים אומרים. אופה, מי זאת? למה זאת דוגמנית? כן, תדגמני. הם לא רוצים אותך. הפסד שלהם. אני לא עירית מצלמת, אבל גם כולנו אופה. איזה יפה, אימאלה. אופה, איזה דוגמנית. אין, אמרתי לך, את צריכה לדגמן, דנדי. הפרופיל החדשה של ברבור. יאללה, תשאירי לנו, רמי. Hello, I'm Shelley Duvall. Hello, I'm Shelley Duvall. Yay! אני
אני רוצה לפרגן לאיריטוש שהזמינה אותנו לסדנה המדהימה הזאת, ואני רוצה גם שהצופים שלי יבואו לסדנה, אז אולי תתני לי פרטים לסדנה הבאה. יש כבר תאריך חדש, כל הפרטים קודם כל יופיעו ואני אחפור על זה בסטורי. זה ממש עוצמתי כזה, היה לי פיזית כיף, גם כי כולן כאן חברות שלי, אבל גם כי באמת את מעבירה את זה, וואו, אני אין לי מילים. מיכל, אני כל כך מעריכה שהגעתם, תודה ששיתפתם ותודה על הפתיחות. היה לי גם כיף להכיר אתכם, את העומקים שלכם, את החלומות שלכם. כמה יש בכן? חבל על הזמן. תודה. וחוץ מזה שאירית גם חברה מאוד טובה שלי, סיימנו את הסדנה, ועכשיו באנו כזה לנשנש אוכל. ועכשיו כולן מצלמות ולוג בתוך ולוג. אני לקחתי מנת פתיחה, סלט, וואקמה. בא לי לנסות את זה. זה הוולסטריט. תודה. זה טוב. ממש טעים. מרענן כזה. אני מאכילה גם את הנשק. נפל על הנשק שלי אוכל. הגיע עכשיו הסושי. אני אכלתי גם את המדים. החלחתי אותם ברוטר. אין, אני תמיד מאכילה את הבגדים שלי. אהבת חיי. מושלם. אז אני חזרתי למילואים, אני עכשיו ביער שוקדה, שזה ממש ליד קיבוץ בארי. אנחנו כאן עושים סיור, ככה בודקים שאין כאן אזרחים, כי זה מקום שהוא צבאי בלבד כרגע. וואו, זה מטורף. כשנדבר על כמה קלניות יש כאן, זה מטורף. אחד הנופים היפים. מי חנות נשיך שני? חתיכי. מי הכלב הכי יפה בעולם, אה? מי? מי אתה? איך הוא אוהב אותי? צ'ון צ'ון. החבר הכי טוב שלי. או, הוא מלקק אותי, או. הוא כלב של אחד השכנים פה. אמא. הוא רוצה נשיקה בפה. אז אני אראה לכם איפה המגורים שלנו, בעצם איפה אנחנו ישנים, ממש כאן. זה בעצם המועדון של הנוער והילדים במושב זמרת, בעוטף עזה, והפכנו את זה ממש לבסיס. אלו המקלחות שלנו, זה ממש נראה כמו שירותים כימיים, אז זה בעצם מקלחות כימיות. יש כאן תאורה ודוש כמובן. בואו אני אעשה לכם סיור בפנים. הפכנו את המקום לבסיס. כאן יש מגורי בנים, כאן יש כל מיני כאלה חטיפים מהצבא וכל מיני תרומות שהביאו לנו, וכאן יש לנו בעצם את המועדון. כאן אנחנו יכולים לשבת, לשחק, סתם לדבר, ליהנות, וכאן המגורי בנים, כאן המגורי בנות. ככה בעצם נראים המגורים של הבנות. כאן אנחנו ישנות על הרצפה, יש לנו מזרנים. המיטה של ליאור, המיטה של גלי והמיטה שלי. כל לוחם חייב שיהיה לו וסט. יש כאן בעצם מחסניות, חייב שיהיה תמיד כוננות מלאה, וברכיות, שמים את זה על הברכיים, ככה הכי נוח לעבור לכל מיני מצבים, וכמובן כסדה על הראש, חלפס, שזה חליפה כזאת נגד גשם, רוח. כאן זה המחסן, בעצם כאן אנחנו מאחסנים את כל הדברים שאנחנו צריכים. כאן זה השירותי בנים, וכאן יש לנו את הנהלים, הוראות פתיחה באש, תדריך יומי, ככה שנהיה חיילים טובים בצהל. וכאן יש לנו את השירותי בנות. וואלה, אני חייבת להגיד שזה טש. לרוב שירותים לא נראים ככה בצהל. שלום לליאור, זאת חברה שלי מהמילואים. מהגדוד שסובלת אותי כבר כמעט 4 חודשים. הכנו ג'חנון בשבת, תראי להם. בוא נראה מה נשאר. כאן יש לנו את בעצם עמדת קפה, שוקו, הנערף. כאן יש לנו גם מלא מלא אוכל, עוגות שאנשים מכינים לנו, סופר חמודים, אתם לא מבינים כמה תרומות. כאן זה החדר אוכל, אנחנו בעצם עושים קידוש בימי שישי, ושם מאחורה זה הנדסה קרבית ישנים, בנים, אז זה מופרד מאיתנו. כאן יש לנו מקרר מלא בשתייה ואוכל, וכאן יש לנו מקרר מלא באוכל. וואו, רציני שזה מלא. כאן, כן, פלטה של שבת. היה כאן חמין. וכן, אז זה המטבח. זהו! עם ישראל חי! וואו, תראו איזה יפה עשו כאן. ביחד ננצח. על התרגיל כיתת כוננות! מי משוגע?
אני משוגע! מי משוגע? אני משוגע! זהו, הגענו? איפה מרכז האירוע קורה? איפה המחבל היה? תושבי זמרה, תחילת תרגיל יורש, כיתת כוננות. אתה תמשיך לחפות, אוקיי? אלה, שיהיה מבסוט, אורי. תקנה למעלה על הבית. ים ים ים, טרי טרי. בבקשה מתוקים. מה עושים עם החמגשיות שאף אחד לא רוצה לאכול בצהל? לא זורקים לפח, אלא מביאים לחתולים שיוכלו. וכמובן לא לשכוח לשתות מים, במיוחד בימים החמים האלו. הגענו עכשיו לתחנת התרעננות של חיילים שאזרחים עשו במיוחד בשבילנו. נגיד פה יש חנות כזאת שבעצם חיילים יכולים לבוא, ואם יש להם חוסרים של איזשהו משהו, נגיד זה יכול להיות גם אוכל וגם טיפוח וציוד צבאי, אז הם בעצם באים לכאן, מבקשים את מה שהם צריכים והם מקבלים, שהכל זה תרומות שאזרחים עשו, שזה מדהים בטירוף. וכאן בעצם כל הקסם קורה. דבר ראשון, תראו איזה יפה זה מקושט, ויש כאן גם עוגות ושתייה, והכל חיילים ומילואימניקים יכולים לבוא, לקחת, לשתות, ליהנות, ממש להרגיש בבית. כאן יש אוכל ביתי, ממש כמו שאמא מכינה. יש פינת ישיבה, אפשר לשבת, ליהנות, וגם כאן יש פינת ישיבה ענקית שאפשר לאכול ארוחות. זה נמצא במושב שובה בעוטף עזה, אז כל החיילים שנמצאים באזור תמיד באים לכאן. זאת ההוכחה שעם ישראל חי. דן דנה, אחותי הקטנה, תספרי על עצמך. אני אחות של מיכל, עוד היה בצום. נכון. אני עכשיו בזמרת. תכירו את גלי ואת ליאורי. גלי הייתה היום בעזה והיא הביאה לנו חמניות. כן, על חמניות. הסוסים של המושב. כמה יש כאן? יואו, מתוקים. פעם ראשונה שסוס לא יותר גבוה ממני. תראו מה אני מוצאת בדרכי לשמירה שלי. חמור. הוא נותן לי ללטף אותו, איזה מתוק. אני אקרא לך מושון. השעה 6 בבוקר ואני קמתי חולה של החיים, שותה תה, ויש לי כאן אורח חמוד שבא לארח לי חברה בשמירה, ויאללה בוא נתחיל לשמור. גלי הביאה את הכלבה שלה פריי, והיא עושה לה עכשיו כל מיני טריקים, היא יודעת מלא תעלולים. עכשיו האקשן האמיתי. אופה, וואו, איך הם אוהבים לארח את התחת. וואי, אופה, יואו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. אמן. שבת שלום. שבת שלום יפה שלי. שבת רביעית ואחרונה כאן במושב, ועכשיו נעשה קידוש ביחד. הגענו לגן עדן. יש כאן משתלה ענקית עם מלא עצים יפים. אני רוצה לגור פה. יאללה, תעברי לגור פה. רכיבה על סוסים. בסוף תהיה מושב ניקית. איך קוראים לסוס? הרקולס. על ההרקולס. תראו איזה מתוקים. קטנטנים, גורים. הם בני חודש וכבר אימצו אותם. זאת האימא שלהם. אופה, אופה, אופה. וואי, הפרווה, מה זה נעימה? תתחתן איתי. יואו, אני מאוהבת בהם. כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא. תראו איך הם משחקים. עשינו פה איקה ערב מסיבת פרידה היום. מחר מסיימים את המילואים. זה נראה מה זה טוב. וואו. תודה רבה. לחיי עם ישראל. ותמיד יהיה לכם פה בית. תודה, תודה רבה.